von der Wolle ich muss. Auch schon mehr, wie der Psycholog schon Leute Diagnose haben. יש אצלך תהליך של רגרסיה, אומר לו הפסיכולוג, אתה מגיב בחרדה ותימהון לנוכח שלושה כישלונות שלך, באהבה, ביצירה ובעסקים. ואתה בגיל שעוד הכל יכול לקרות ואתה סקרן לראות לאן תוביל אותך רוח הפרצים, ורוב האהבה שלך עדיין לעמדת המתנה. אתה כך מציב גם את הדיאגנוזה של עצמך.